ישראל בתוך הלחימה, כשדברים לפעמים נראים קצת תקועים, הגיע הזמן של עם ישראל לשלוף את היחידה המיוחדת. בוקר אי שם במרכז הארץ, ואנחנו בנקודת ההתארגנות של היחידה. בדרך כלל אפשר למצוא אותם בפעולות נקודתיות באזור שנקין. הפעם הם כינסו סדק של פלוגה לצורך יציאה למבצע נועז. חלקים להם שתייה ומסמכים אותם כמו שלא סימחנו כבר, אני לא יודע כמה. מאות, ספרים, כיבוש. אחרי תדרוך טקטי קצר, כל שנותר הוא להפוך גם את צוות הצילום למבצעי ולדאוג למיגון שלהם. זה מסתדם. לא, זה בסדר, זה רק שכפף. זה המגן. אולי זה לא נדרש. רגע לפני שנכנסים לאזור האש, הכוח מציג את שיר המלחמה. והנה אנחנו מתקרבים ליעד הראשון, בסיס חיילי צנחנים שהעבירו עוד יום שגרתי, או כך לפחות הם חשבו. שלוש דקות. בסיס צנחנים כאן. בסיס צנחנים שלו, יש לומר. הפך להיות דיסקוטק מטורף. זה ברצף, אחי. בואו לשמח אותנו קצת. ברגע שהם הגיעו, כולם קפצו. היה הכי כיף בעולם. היעד הראשון שביקרנו בו היה מרוחק יחסית מהגבול, משימה פשוטה. הגיע הזמן לאתגר אמיתי. אנחנו... אפשר את הצבא רק? ממש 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 מנסים להתקרב לקו הראשון. פתאום יש מרץ לראות עוד 1,000 פגזים, אבל כשהברסלבים בשטח זה קצת קשה. להפריע למתח הפגזים של התותחנים. עוד הפצצה, ועוד, ועוד, ועוד! דילים של רבי נחמן! כשאפשר להפריע למתח של השריון. לא, מי שבאת את זה, לא מבין! לא רואים פה, בן אדם! אבל אנחנו לא רואים פה! יש לנו נחמן, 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 אחת הסיבות שהברסלבים לא ממש מפחדים לעמוד חשופים בצריח על קו הגבול. לבנון! בוא נספר את סיפור הלבנון. ושכמה מהם מכירים את השטח לא פחות טוב מכל אחד אחר בגזרה. מה החוויה הכי זכורה לך מהשירות הצבאי? לא יכול לספר. זה מעורר בך זיכרונות? כן, אני מכיר את הגזרה הזאת טוב. נכנס ללבנון. הגענו לבן אדם לתוך הבית שלו, לתוך המיטה שלו. מגד החליט שאותם מחבלים, שהם היו שלושה הרוגים, נשים אותם אצלנו, בנגמה שלי. היה לנו קצת קשה לצאת משם, אז היינו צריכים להפעיל כוח. והפעילו עלינו כוח. תגיד, אתה בטראומה מלבנון? לא. באמת שלא. ממרחק של כמה שנים חוויות לבנון הקשות של הברסלבים אולי נראות מרוחקות. בזמן שהם צועלים ושמחים, חוויות קשות לא פחות, קורות כאן ועכשיו. מה אמר המפקד שם? מהפלוגה הזאת שהיינו עכשיו נרגו החיילים. במצב כזה, חבורה השמחה הזו מעוררת לא מעט קהל. אבל אם תשאלו אותם, הברסלבים יספרו לכם שזה בדיוק העניין. לשמוח גם כשהמצב קשה מאוד, ולמצוא נקודות זכות אפילו בכעס. לפעמים לכעוס זה דבר טוב. כשבאדם כועס, אז ככה הוא מביע את מה שהוא מרגיש. הוא פורק את כל מה שהוא חש. אבל זה לטובה, כי ככה הוא פורק. אז לא כולם יסכימו עם הברסלבים, אבל מה שטוב הוא שבין אלו שכן מסכימים, יש גם לא מעט חיילים שעוברים עכשיו ימים מאוד לא קלים.